אוקיי, שלום לכולם. אנחנו בפרק כ"ג, שמואל ב', מתקרבים לסוף, ואנחנו כל החמישה הפרקים האחרונים, סליחה, ארבעה, הפרקים האחרונים של שמואל ב', הם לא הסוף, מה שנקרא, הם סוג של תוספות. אנחנו נראה גם היום זה סוג של עריכה לא לגמרי ברורה איך קרה הדבר הזה, אבל זה מאוד מעניין. והיום אנחנו נכנסים לפרק שיש לו שני עניינים. עניין אחד זה סוג של שירה של דוד, שזה כבר לא ברור, כי יש לנו את שירת דוד שקראנו בפרק הקודם. למה יש לנו עכשיו עוד פרק, אוקיי? ודבר נוסף שיש לנו בהמשך הפרק זה השמות הגיבורים של דוד, שגם זה לא לגמרי ברור למה אנחנו נתחיל את הרשימה הזאת, למה זה דווקא מופיע פה וכדומה. זה כל מיני סיכומים של חיי דוד שמופיעים פה ושם בצורה ארוכה כזאת. אז בואו ננסה להתמודד עם הפרק הזה חלק חלק. ואלה דברי דוד האחרונים, נאום דוד בן ישי, ונאום הגבר, הוקם על משיח אלוהי יעקב, ונעים זמירות ישראל. כן, הביטוי נעים זמירות ישראל, ביטוי שמאוד מוכר לנו, נאמר על כל מיני חזנים, משוררים וכדומה. הרב עדין שטיינזלץ בפירוש שלו לתנ"ך אומר, ואלי דברי דוד האחרונים שבידינו. אוקיי? בדברים שהוא שר בסוף ימיו יש סוג של סיכום, הגדרה, דברי שבח פרטיים. ומה זה הוקם על, שהוקם למעלה. דוד הוא משיח שבא למען כל עם ישראל, וזה שהוא נעים זמירות הוא לא רק לעצמו הוא שר, אלא למען כל ישראל. רוח אדוני דיבר בי ומילתו על לשוני. אוקיי? זאת אומרת, דוד אומר, שרתה עליי מעין רוח נבואה. יש לנו פה עוד פעם איזשהו מוטיב שדוד הוא לא רק מנהיג, הוא לא רק סוג של כן, חכם, משורר וכדומה, אלא יש לו גם פונקציה של נביא. אמר אלוהי ישראל, לי דיבר צור ישראל, מושל באדם, צדיק מושל, יראת אלוהים. אוקיי, אז זאת אומרת, אלוהים אומר בשבילי, לי, למעני, מדבר את צור ישראל. דיברנו כבר, נכון, יש לנו את צור ישראל וגואלו בתפילה לשלום המדינה, ראינו את זה גם בפרק שעבר. ויראת צדיק מושל ביראת אלוהים, בלי יראת אלוהים השלטון לא יכול להחזיק. וכאור בוקר יזרח שמש, בוקר לא אבות מנוגה ממטר דשא מארץ. אוקיי, אז כמו שאז אור בוקר זורח, כמו שהשמש זורחת, גם זאת אומרת בבוקר ללא אבות, ללא עבים, ללא עננים, בוקר שהשמיים שלו צחים כנוגה, אור שצח ונאה, שבא בעקבות המטר, בעקבות הגשם שמרענן הכל, וגם מצמיח דשא מהארץ. והצדיק וההתנהגות שלו בעולם משולה ליום בהיר ויפה כזה. כי לא כן ביתי עם אל, כברית עולם שם לי ארוחה וכל ושמורה, כי כל אישי וכל חפץ כי לא יצמיח. אוקיי? אז כי לא כן, אח שלו כבוקר יפה, הבית שלי עם האל, זה לא משהו זמני, אלא יש ברית עולם ביני ובין אלוהים, אומר דוד,
ברית שהיא ערוכה בכל, זאת אומרת היא מאורגנת, שמורה, וכן, זה לא מצמיח שום דבר רע או חולף, אלא רק דברים קבועים. פסוק ו', ובליעל כקוץ מונד כולהם כי לא ויד ייקחו, או שפה באמת מאוד קשה, זאת אומרת, ובליעל זה לעומת הצדיק, אנשי בליעל הם כמו קוץ מונד, אין להם קביעות, הם מורחקים כולהם, זה כולם, כי לא ביד ייקחו, כן, זאת אומרת, הקוץ שהם אנשי הבליעל, לא קל להסיר אותו בידיים, אלא צריך משהו מיוחד כדי להוציא את הקוץ, כדי להוציא את הבליעל, זה תהליך לא פשוט. ואיש ייגע בהם עם הלב ברזל ועץ חנית, ובאש שרוף ישרפו בשבת. אוקיי? פה הכוונה, מי שיגע בהם בבני הבליעל, אוקיי? אז הוא יקבל בסוף דקירות של ברזל, עץ, חנית, ובסופו של דבר גם יישרף בשבטו, בשבת זה מדורה שמשביטה ומחלה. אוקיי, אז עד פה השירה, שעוד פעם, ההקשר שלה הוא לא לגמרי ברור, במיוחד שכבר הייתה לנו שירה בפרק הקודם, אבל זה סוג של השלמה, אולי זה שירה אחרת, אולי זו השירה הגרעינית המעובדת יותר, סליחה, פחות מעובדת, ואת השירה בפרק הקודם, זוהי השירה המעובדת יותר. אין לי כרגע תשובה לדבר הזה. ועכשיו אנחנו עוברים לנושא השני של הפרק. אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבט, תחכמוני, ראש השלישי. רגע, אז קודם כל בוא נבין מה הרב שטיין זאת אומרת. אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, אוקיי? זאת אומרת שיש לנו עכשיו רשימה של כל הגיבורים שהיו ביחד עם דוד, ששיתפו איתו פעולה, אנשים הנאמנים לו ביותר, הסיירת מטכ"ל שלו, אנחנו יודעים, נכון, שיש שם את אוריה החיתי כמובן, היה שם אליעם הגילוני, שזה הבן של אחיתופל הגילוני, סבא של בת שבע, הוא אליעם, כן, הוא אבא של בת שבע. אוקיי, אז יש כל מיני גיבורים שהיו בצוות הזה של דוד, שהיו צמודים אליו כל השנים הללו, ולכן עכשיו מונים אותם. אז אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבט תחכמוני, ראש השלישי, הוא עדינו העצני על 800 חלל בפעם אחת. זה גם סוג של שירה, כי זה לא לגמרי ברור מה הכוונה, אוקיי? אז בואו ננסה לפענח מה בדיוק אומרים פה. אז יושב בשבט, הכוונה שהגיבור הראשון יושב בשבט, כנראה שזה היה או השם שלו, יושב בשבט, או הכינוי שלו, וממשיך התנ"ך ואומר שיכול להיות שגם השם שלו זה תחכמוני, שם שלו מוכר ושם שמעיד על החוכמה שלו או משהו כזה. הוא היה ראש השלישי, ראש הגיבורים, והשם שלו היה הדינו העצני, העצני, אוקיי? והוא לקח חנית והוא הניף אותה על 800 חלל בפעם אחת בהתקפה אחת, כדי להראות כמה הוא גדול, רציני וחזק. ואחריו אלעזר בן דודו, בן אחוכי בשלושה הגיבורים, עם דוד בחורפם בפלישתים, נאספו למלחמה ויעלו איש ישראל. אוקיי? אז אחרי הגיבור הזה, הגיבור השני זה אלעזר בן דודו, השם, זאת אומרת הבן דוד של דוד, בן אחוכי, אחוכי זה השם של אבא שלו, או השם של המקום אולי, איפה שהוא גר, והוא בשלושת הגיבורים הראשונים שנמנו עם דוד,
בחורפם, בפלישתים, הכוונה היא כשהם סיכנו את נפשם במלחמה, בפלישתים הם נאספו למלחמה ועזרו לישראל. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו הרי כמה וכמה מלחמות של דוד עם הפלישתים, חלקם כשהוא היה מלך, חלקם לפני כן, כשהוא התמנה על ידי שאול להיות שר צבא, שר אלפים, והוא טיפל בפלישתים בכל הסיטואציות האלו, וגם כשהוא ברח משאול הוא עדיין נלחם לא בפלישתים, בעמים אחרים הוא הרי חבר לפלישתים, אבל הוא ניהל עוד מלחמות, אז גם על זה עוד מעט נראה. אז מה אלעזר הזה עשה? הוא קם ויח בפלישתים עד כי יגעה ידו ותדבק ידו אל החרב, ויעש אדוני תשועה גדולה ביום ההוא, והעם ישובו אחריו אך לפשט. אוקיי? אז אלעזר היכה בפלישתים עד שיגעה ידו, עד שהוא התעייף מרוב מאמץ, והיד שלו נדבקה על החרב, זאת אומרת היא נעשתה משותקת למחצה, הוא לא הצליח לנתק אותה מהחרב, ככה זה נראה כאילו זה נדבק, ואלוהים עשה לו תשועה גדולה, ואחרי שהוא הרג את הפלישתים, אז העם לא היו חייבים להילחם, כי הוא היה כל כך חזק וגיבור, והם חזרו אחריו רק כדי לפשט הכוונה לפשוט מן החללים את החפצים יקרי הערך. הבא בתור, ואחריו שמע בן עגי הררי ויאספו פלישתים לחיה, ותהי שם חלקת השדה מלאה עדשים, והעם נס מפלי פלישתים. כן, אז יש לנו פה עוד גיבור, שמע בן עגי הררי, הוא כנראה בא מההר, וזה הסיפור שלו, כן, שהפלישתים באו לפשוט על עם ישראל, כדי לקבל להם חיה, זאת אומרת למחיה, יבול, והצליח להבריח, סליחה, פלישתים באו והצליחו וכבשו את חלקת השדה שהייתה מלאה בעדשים, ואז עם ישראל יהיה רעב, והעם נס מפני פלישתים, אז מה הוא עשה? שמע בן עגי הררי, והתייצב בתוך החלקה, ויציליה, ויח את פלישתים, ויעש אדוני תשועה גדולה. אוקיי? אז הוא הצליח להציל את המצב. עכשיו מפורט עוד משהו על שלושת הגיבורים, וירדו שלושה מהשלושים ראש, ויבואו אל קציר, אל דוד, אל מערת אדולם, וחיית פלישתים חונה בעמק רפאים, ודוד אז במצודה, ומצב פלישתים, אז בית לחם. רגע, רק שנייה. אוקיי. אז שלושת הגיבורים שהיו ראשי יחידת הגיבורים, 30 הגיבורים, הם באו על הקציר, איפה? במערת אדולם, איפה שדוד חנה, אוקיי? והיחידת הפשיטה של הפלישתים חנתה בעמק רפאים, אוקיי? בדרום מערב ירושלים, לא רחוק מאיפה שאני נמצא כרגע, ודוד היה במצודה והמצב היה באזור בית לחם, שלא רחוק מעמק רפאים. כנראה שהמיקום הגיאוגרפי פה הוא קצת זז, אבל זה האזור. אלה בירושלים ואלה יותר למטה באזור מאורת אדולם. ויתוות דוד ויאמר, מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער? דוד אומר, אני במקור מבית לחם מתגעגע מאוד למים של הבית, מי יכול להביא לי קצת מים לשתות? ויבקעו שלושת הגיבורים במחנה פלישתים, וישאבו מים מבור בית לחם אשר בשער, ויסעו ויביאו אל דוד, ולא אבל לשתותם, ויסך אותם לאדוני, ויאמר, חלילה לי אדוני מעשותי זאת, אדם האנשים ההולכים בנפשותם, ולא אבל לשתותם, אלה עשו שלושת הגיבורים. אוקיי, אז יש לנו פה איזשהו סיפור, לא לגמרי ברור, דוד צמא, מבקש מים, אני מת לקבל מים מהבור בבית לחם, ושלושת הגיבורים מגיעים למחנה הפלישתים, מצחילים להפקיע אותו, להיכנס שם כנראה בגניבה, באיזשהו דרך כזאת, לקחת את המים לדוד, ודוד לא מוכן לשתות אותם. למה? אוקיי? בגלל שאנשים סיכנו את עצמם כל כך,
הוא מנסח אותם לאדוני, זאת אומרת, כנראה יש לו שם איזשהו מזבח או משהו כזה, והוא לא מוכן לגעת בדבר הזה, כי כאילו הוא סיכן אנשים, הוא אומר, אני לא יכול לשתות מים שנקנו בדם רב. מה שהסיפור הזה בא להראות זה איך הגיבורים עושים את כל מה שדוד אומר, רוצה מים, מים, רוצה לכבוש פלישתים, פלישתים, זאת אומרת, הם עושים את כל מה שאומר, פשוט ציירת מטכ"ל לכל דבר בעניין, הם מעריצים את המפקד שלהם, את המלך שלהם, הם נאמנים לו, הם עושים את זה בצורה טובה, הם לא בתור, לא ברע, הם לגמרי לגמרי איתו. ואבישי, אחי יואב בן צרויה, הוא ראש השלושה, והוא עורר את חניתו על 300 חלל ולא שם בשלושה. אוקיי, אז אבישי שראינו אותו כמה פעמים במהלך ספר שמואל ב', אוקיי, הוא מנופף את החנית שלו על 300 אנשים והורג אותם. כל כך חזק, והוא אחד מהשלושה, השלישייה המכובדת כנראה, אוקיי, אז הוא כנראה אחד מהם. מן השלושה הכי נכבד ויהי להם לשר ועד השלושה לובה, עוד פעם יש לנו פה מקצב קצת שונה וייחודי, אז מן השלושה עדינו, אלעזר ושמה, שראינו את השמות שלהם, אוקיי? ואבישי היה הכי נכבד, והוא שר שלהם, זאת אומרת הוא המפקד של השלישייה הזאת, יש פה כיתה של היחידה המובחרת, בתוך היחידה המובחרת, ויחד עם זאת הוא לא נכנס ביחד עם השלושה לבית לחם, כן? כי הוא כנראה היה בדרגה גבוהה יותר. ובניהו בן יהוידע, בן איש חיל, רב פעלים מקבצאל, הוא היכה את שני ארי אל מואב, הוא ירד והיכה את הארי בתוך הבור ביום השלג, והוא היכה את איש מצרי, איש אשר מראה וביד המצרי חנית, וירד אליו בשבת, ויגזול את החנית מיד המצרי, ויהרגהו בחניתו, אלה עשה בניהו בן יהוידע, ולא שם מן ולא שם בשלושה הגיבורים, אוקיי? אז יש פה עכשיו עוד שלישייה, או שזה שלישייה נוספת, או שהפיקוד פה מתחלף, או שיש להם גרסאות שונות, זה גם קורה לפעמים, אוקיי? אז בניהו בן יהוידע, ראינו אותו גם לפני שני פרקים, שהוא היה ממונה על אחת היחידות הצבאיות, הוא איש צבא מפורסם, הוא היה מהיישוב קבצאל, אוקיי? והוא עיקה את הלוחמים של מואב, אוקיי, שראינו שגם הייתה מלחמה נגד מואב באיזשהו שלב, ובאיזשהו שלב גם כנראה היה איזשהו אריה לחוד בתוך בור ביום שלג, וכולם יודעים על הסיפור הזה, זה היה בחדשות, אנחנו כמובן לא יודעים על מה מדובר, אבל זה, זה הדבר הזה. והוא עיקה איש מצרי, איש מראה, מה זה מראה? זאת אומרת, גדול, ענק, סוג של גוליית אולי, אבל מצרי, אוקיי? אבל מיד המצרי הייתה חנית, והוא ירד אליו בשבט, שבט זה מטה או ענף, אוקיי? והוא הצליח להרוג אותו, לקחת ממנו את החנית ולהרוג אותו בחנית שלו. זאת אומרת, יש לנו פה בחור זריז, חכם, עם נשק נחות, שמצליח להרוג מישהו חזק ממנו יותר, וגם עם נשק טוב יותר, נשמע לנו מוכר, נשמע לנו כמו דוד וגוליאת, הנה ג'ף, יש לנו פה עוד סיפור של דוד וגוליאת בספר שמואל, לא הראשון ולא השני שראינו. ודוד, עכשיו פסוק כף ג', מן השלושים נכבד ואל השלושה לובה, וישימהו דוד אל לשמעתו, עשאל אחי יואב, בשלושים אל חנן בן דודו בית לחם, שמע החרודי, אליקה החרודי, חלץ הפלתי, עירה וניקש התקועי, אבי עזר האנטותי, מבונה יחושתי, צלמון האחוכים, הריין תופתי, חלב בן מענן תופתי, איתי בן ריבי מגבעת בני בנימין, בניהו פרעותוני, די מנחלי געש, אבי עלבון הארבתי, הזמרת הברחומי, אליחבש, עלבוני, בני ישן יונתן, שמע הררי, אחיאם בן שרר הררי, אלי פלד בן החסבאי, בן המאחתי, אליעם בן אחיתופל הגילוני, חצרי הכרמלי פערי הערבי, יגאל בן נתן מצובה, בני אגדי, צלק העמון,
נחריה בארותי, נוסק ליואב בן צויה, עירה היתרי, גרב היתרי, אוריה החיתי, כל 37. אוקיי? אז זה כל הגיבורים הללו. בואו רק נקרא מה הרב שטיינזץ אומר בפרשנות המעניינת שלו עליהם. אוקיי? אז קודם כל, יש לנו את עשאל, אחי יואב, שהוא, כן, אנחנו זוכרים שהוא נהרג על ידי אבנר בן נר, נכון? שהוא רדף אחריו. זאת אומרת, יש לנו פה איזשהו, והתורה לא מציין, התנ"ך לא מציין את זה. זאת אומרת שיש לנו פה איזשהו עדות שהשירה הזאת היא אולי כקדומה לסיום הספר, אוקיי? כי אם זה היה בסיום הספר, עשאל כבר לא היה חי, היו אומרים את זה, אוקיי? אז הוא חלק מהשלושים, וגם אלחנן בן דודו, טוב, אליקה החרודי, הכוונה היא שהוא מחרוד, חלץ הפלטי, זה סוג של משפחה או של מקום, יש לנו פה אנשים, עירם, למשל מתקוע, אבי עזר מאנטותי, זה ענתות, מהרי אנטופתי, זאת אומרת הוא בנטופה ליד ירושלים, בניהו פירעותוני מפירטון שבאפרים, ויש לנו פה שלעבים, בני ישן וכדומה, וכמובן בפסוק ל"ד יש לנו את אליעם בן אחיתופל, שדיברנו עליו מקודם, אבא של בת שבע, ואולי בכורחו נעשה החתן של דוד, פערי הערבים, העיר ערב, בני הגדי מעבר ירדן, כי הם באו לעזור לכבוש, נחרי הבארותי, שהיה נושא כלי יואב בן צויה, אז אולי זה אותו המוני שדיברנו עליו מקודם, שנשא את הכלים של יואב, עירה היתרי, קרב היתרי, אולי עם אותו שבט משפחה, ואוריה חיתי, מצטרף כמובן לדבר הזה, וזה הסיפור של הפרק היום.